שלום לך, שר התקשורת. שלום רב. הממשלה בעצם ממסמסת חלקים מהמלצות ועדת טרכטנברג, לפי שאנחנו לא רואים קיצוץ בתקציב הביטחון, מה שיגרום לכך שלא יהיה מספיק כסף ליישם חינוך חינם מגיל 3. לא, אני לא חושב שהם ממסמסים פה שום דבר. הממשלה התחילה, לפני מספר שבועות הצבענו למיסוי, היום לא הגענו לכלל החלטה, בשבוע הבא יוצבע הפרק של התחרות בשוק המזון ביוקר המחיה, לאחר מכן יגיע נושא הביטחון, כל הדברים האלה יגיעו. אל תשכח שאנחנו פה פותרים חולאים של הרבה מאוד שנים, וצריך להיות טיפה סבלניים. אבל בכל אופן, לפי מה שמסתמן, לא יהיה קיצוץ בתקציב הביטחון, מה שיגרום לכך שלא יהיו מקורות ליישם חלקים גדולים מהדוח. אני לא חושב שזה נכון. צריך ליישם את הדוח במלואו כפי שהתחייבנו, ועוד לטעמי. כרגע אם ייקחו כסף מהביטחון או שיקחו כסף במקום אחר, זה פחות חשוב. אנחנו, המטרה של טרכטנברג במחאה החברתית לא הייתה לקצץ מהביטחון, הייתה להוסיף למקומות אחרים, וכך זה יהיה. מאיפה אפשר לדעתך להוסיף בהנחה שלא מקצצים מהביטחון? אני לא נכנס לזה, כי אני יכול לתת לך 20 מקומות לקצץ. למשל. ו-20 מקומות גם להוסיף. אז זאת לא השאלה, זאת בדיוק כל הזמן מסיתים אותנו לאיפה לקצץ ולאיפה להוסיף. אנחנו צריכים לתת מענה למספר בעיות, כמו יוקר המחיה, חינוך, ילדים עד גיל 3 או מגיל 3. כל הבעיות האלה צריכות להיפטר. את הציבור זה לא מעניין מאיפה לקחת ומי רב עם מי, זה פחות חשוב. ונראה לך שאפשר לפתור אותם כשאין מספיק מקורות? חד משמעית כן, צריך לדעת לייצר את המקורות האלה, וניתן לעשות את זה. ראש הממשלה התחייב שזה יהיה, זה יהיה. אני לא רואה מצב שהממשלה תגיד, רגע, בגלל שהם לא מקצצים במקום הזה, אז היום הקשישים והילדים והנכים לא יקבלו. זה לא נראה לי נורמלי. כשר התקשורת, אתה ער לכך ששוק הטלוויזיה המסחרית במשבר, יש שעתה בהיקף הפרסום, המחירים עולים, החבילה הצרה נדחית בכל פעם מחדש, מה הסוד הקסם שבעצם מפעילים לחצים על הכנסת ועל הרגולטורים בנושא הזה? אין ספק שמי שמפעיל את הטלוויזיה במדינת ישראל גובה הרבה מאוד כסף. 300 שקל בחודש כממוצע או 280 זה הרבה מאוד כסף. ואנחנו עושים מספר פעולות, דוגמת ה-DTT, שאני מקווה שהשבוע כבר נסיים אותו, נמשך קצת יותר מדי זמן, נוסיף ל-18 ערוצים. ותמשיך גם תחרות ב-IPTV באמצעות הפס הרחב, תהיה תחרות לטלוויזיה. ה-300 שקל, ה-280 שקל, זה הרבה מאוד כסף, והמצב הזה לא יישאר כפי שהוא. איך אתה הולך לגרום לכך שיוזילו את המחירים הללו? כפי שאמרתי, ראשית אנחנו מכניסים את ה-18 ערוצים, כדי שיהיה אפשר לקבל בחינם 18 ערוצים, וכך זה גרום תחרות, כי מאות אלפי אנשים ינדדו לכיוון החינם, והם יצטרכו להשאיר אותם כלקוחות שלהם. הדבר השני, אין לי ספק שתהיה חבילה צרה על השולחן שלנו, נמצאות מספר הצעות שלהם לחבילה צרה, וזה יקרה. הדבר השלישי, הכנסת הפס הרחב, ואז נוכל להיות ככל העמים הנורמליים והנאורים, שתהיה לנו גם, יהיה לנו IPTV, זאת אומרת, טלוויזיה על גבי אינטרנט, ואנחנו כבר, אולי כבר יבוא יום ונשכח מכל הקבלים האלה ומכל השיטות המיישנות. מתי הציבור הרחב יוכל ליהנות מהבשורה הזו בטלוויזיה המסחרית והרב ערוצית? לדעתי במהלך שנה הבאה אנחנו נגיע ל-18 ערוצים בחינם, ובמהלך שנה הבאה בתחילת 13 נגיע כבר לפס הרחב, ל-IPTV, ואתה יודע מה, גם אם לא נרצה נהיה שם, כי כל העולם שם. בינתיים ערוץ 10 בקשיים, מה יהיה עם הערוץ הזה? ערוץ 10 בקשיים אובייקטיביים. מה יהיה איתו, זה צריכים להחליט הבעלים, זה לא אנחנו. כל הזמן נוצר איזה רושם שוועדת כלכלה מחליטה מה יהיה עם ערוץ 10. זה דבר ממש לא נכון. מי שצריך להחליט מה יהיה עם ערוץ 10 זה הבעלים, אלה שהשקיעו שם את הכסף, אלה שמנהלים אותו. אם הם יחליטו להמשיך עם ערוץ 10, הוא ימשיך לעבוד, אם יחליטו לסגור אותו, הוא יסגר. הנושא הזה ממש לא נמצא על שולחנו, לא של הכנסת, ודאי לא של הממשלה. מחקר של מרכז המידע והמחקר של הכנסת מגלה שישנה ריכוזיות רבה בתקשורת. האם אתה תמליץ לאסור החזקות צולבות של טייקונים באמצעי תקשורת, או לפחות להגביל אותם בהיקף ההחזקות שלהם בכלי התקשורת? כרגע יש הסדרה לדעתי מצוינת בשוק התקשורת, ואין טעם לגעת בזה יותר. אין טעם לגעת, אני מדבר על החזקות צולבות ובעלויות צולבות בתחום התקשורת. זה מוסדר, העברנו את זה מהזיכיונות לרישיונות, מה שנקרא copy-paste, לא צריך לגעת בזה יותר. אם ניגע, רק נקלקל. אבל בכל אופן, אנחנו עדים לכך שטייקונים משתמשים בכלי התקשורת שרכשו, כדי להביע את העמדות שלהם או לפזר את העמדות שלהם גם באמצעותם.
כן, לא. אתה מדבר פה על רכישת מעריב, שזה לא ריכוזיות בתחום התקשורת, זה ריכוזיות בכלל, הקבוצת ה-IDB. לא מדובר כרגע על זה שקבוצת ה-IDB רכשה את מעריב, והממונה לגבלים אפשר לה, זה בגלל שאין לה עוד גופים בתקשורת. אז זה כבר לא ריכוזיות בתקשורת, זה ריכוזיות מסוג אחר, שהיא מטופלת בימים האלה על ידי ועדת הריכוזיות. ופה אתה חושב שצריך להנהיג הגבלות כלשהן? ודאי, צריך לבדוק את זה. יש פה בעיות הרבה יותר חמורות והרבה יותר עמוקות, שאני מניח שזה לא הזמן לדבר עליהן בכלל בכל העסקאות מהסוג הזה. אבל נניח לזה בצד. ודאי שצריך לטפל בזה, בטח כסף ציבורי לא צריך לשמש אנשים כדי להיות שופר לקידום העסקים שלהם.